בוא, זה היה שלך. זה היה שלך, אתה יאו. בוא נה, בוא נה כמה שנים. הפרוש. טוב, אנחנו רואים שהקבצן לא מתבלבל במצלמה, הוא רגיל לפרסום כבר, הוא כבר עלה למדרגרום המדרגרום. יש פה נכה צהל, עבר פה במקרה ריח תרח, הוא רוצה את הסטייק ריח. אחרי שחנפתי לך שעה, לא מגיע לסטייק, וואי. שלום עליכם. שלום עליכם, שלום עליכם. אגית הננה, אגית הננה. שכנו. רדמן, מה יש לך לומר בעידולת רבי ישראל קרדונר? איפה? מה יש לו לומר? אני גם לא יודע איפה אותך. אתה? אני המדביק את המדבקות, באר שלם. מה אתה עושה פה? אני מדביק את המדבקות בעמודים. מי זה הצדיק הזה? לא, קבעתי איתו פה, אתה איתו פה. בואנה, עשינו תרגום לכל הסרט. 40 שעות לקחנו. הוא סבן, מן. הרב יורד לתמיד. מאוד היה קשה לי. ירדת אליך. די, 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 די. די, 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 די. אני יודע לשתות את הכוס בעל פה. אני יודע לשתות את הכוס בעל פה, אני יודע לשתות את הכוס. אתה נגר, אתה שונא נגרים. אתה הצייר, אתה שונא ציירים. אתה מנגליסט, אתה שונא מנגליסטים. אתה לא יכול להגיע למנגליסט אחר, הוא עושה משהו טוב. אתה חייב למצוא את הפגם. לא, תשמע, זה ציור נפלא. אבל, תראה. השפיץ הזה כאן, אני הייתי עושה את זה אחרת. להראות שאתה טוב ממנו, אתה מבין? שמתי את זה. רבותינו אומרים, שתדע את פלל הזה שלא תהיה נגר שונא נגרים, תהיה נגר אוהב נגרים. אז אני מנגליסט, אוהב מנגליסטים. אמרתי ליצחק מזרחי, היום. אמרתי ליצחק, אמרתי לו, יש לך הסכמה מהנשר הגדול. וואי וואי וואי. מי משלם את כל זה? אומר אני, מה הבעיה? את שלם! הוא מרלה, לוקח מזוודה, מעמיד אותה לזה,
על הבר, אומר לו, אתם מקבלים זונגים! מה זה פירוש זונגים? זה מטבע חוץ מכוכב אחר. מטבע מכוכב אחר, מטבע חוץ. זה משתמשים בזה בכוכב אחר. האמת, אני לא אומר לך זונגים! מה אתה אומר? יש להם בעיית ילדות קשה. הם לא ינקו מספיק בילדות שלהם, הם פשוט כולם... אפשר לפנות את הברבנל ולהכניס את כולם במקומם, ואת האלה של הברבנל להלביש עם גיבות ננח ולהרקיד ברחובות. אחרי שבוע של טיפול טוב עם קשירות, יש סיכוי שנוכל להציע אותם בריאים ושלמים. יש לי גם בדיחה, משה, יש לי בדיחה. איזה גוזיני אחד נכנס לבר? איזה גוזיני אחד נכנס לבר? בקש מהברמן בירה? הברמן שם לו תחתית, נותן לו את הבירה? הוא שותה את הבירה? שק, מרביץ את התחתית, אוכל אותה. בקש עוד כוס בירה. הברמן מסתכל, מה זה, איפה התחתית? הוא אומר, טוב, אולי לא שמתי לו תחתית וזה. עוד כוס בירה, מוזג לו כוס בירה, שם לו תחתית. הגרוזיני מפרק את הבירה, הופ, מפרק את התחתית. בקיצור, הברמן הביא משהו פה לא בסדר, אמר בירה שלישית, אני לא מביא לו תחתית. לא יודע מה הוא עושה איתם. מוזג לו עוד כוס בירה, הגרוזיני אמר לו, מה, ביצ'ו, אין ביסקוויט? למה אתה מדבר מבית סוהר? תיכנס! רק שמח, תודה על הכל. שקט, שקט, קטע עם שוטר, הלו רבותיי. קטע עם שוטר ליד תחנה מרכזית בתל אביב. טוב, עוצר לידינו אופנה כזה של שוטר, כבר רוקדים, מוזיקה, עוצר לידינו. אז איפה כולם? איפה כל הרכבים שלכם? איפה כולם? רואה אותנו של איפה כולם פה כולם. אז שהיה כזה מקום שפנייה שמאלה רק לתחבורה ציבורית, זה שוטר, שאלנו את השוטר, אז מותר לפנות פה שמאלה, ולא תפנו, אבל אני לא יודע, שלא יתפוס אתכם שוטר. הוא שכח שהוא שוטר כבר, אה? עוצרת אותו מה תסביר שהוא שוטר, הוא שכח שהוא שוטר. מה קורה פה? הלו, מה אתה מחשמל אותי? אני נכנס ליוטיוב, אני אין לי כוח לזה. תעזוב את הראש, אף שלי נשתם בגללך. אה, תגיד לאדם, כמה אתה שופט? תגיד, הנה, תגיד, הוא אמר לנו, הוא הפסיק להיות אילם. יש לי שם. שלח אותו, הוא שלח את הפיקה על ידי הסבא ויאמרתם כל ננח, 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 מלפאומון. יש או לא עוד אור? מה נשמע? האף שלי נסתם, אני שם דנן על האף. מה יש לך? הפוגע מלאים. ננח מלאך מלאומן. ננח מלאך מלאומן. נח נח מנח מנח באומה אתה שרדת לנו את היוטיוב